עכשיו אנחנו נשאל איך הפך יום המאבק הבינלאומי באלימות נגד נשים לשבוע של תעמולה נגד גברים. תכף נסביר את האמירה הזו שאולי יכולה להישמע קצת קשה, אבל לפני שנדון בשאלה הזו, הנה קטע מקמפיין ויצו. כשאני אהיה גדולה, אני רוצה להיות רופאה. כדי שאני אוכל לטפל באמא כשאבא מחריב לה. כשאני אהיה גדול, אני רוצה להיות שוטר. כדי שאני אצליח לשמור על אמא כשאבא כועס. כשאני אהיה גדול, אני רוצה להיות קוסם. ואז אני אעשה קסם שאמא לא תבכה יותר בגלל אבא. גיל רונן, יושב ראש תנועת המשפחה, גיל שלום. שלום רב. מה קומם אותך בקטע הזה? תקשיב, זה תשדיר שהוא פשוט נבזות. מנסים להציג את הגבר תמיד בתור המתעלל. עכשיו, אם אתה כבר רוצה לדבר על ילדים... שאמא בוכה בגלל אבא וכל מיני בגלל אבא, הכל בגלל אבא אתה אומר. כן, עכשיו תראה, זה שיש גם גברים שמתעללים, אף אחד לא מכחיש, אבל אם אתה כבר לוקח את הזווית של הילד בתוך האלימות במשפחה, אז דבר ראשון, בוא תדבר על ילדים שסובלים מאלימות, אוקיי? עכשיו, באופן עקבי, בקמפיינים האלה שמתרחשים כל שנה, כמה פעמים בשנה אפילו, הארגונים האלה, ארגוני אנשים, מתעלמים לחלוטין מהנושא של אלימות נגד ילדים. למה הם מתעלמים? כי חלקם של אימהות בהתעללות בילדים, כולל אלימות פיזית, הוא גדול בערך פי שתיים. אז בוא נראה את הנתונים. זו בעצם חלוקה של זהות המתעללים בילדים. חלקן של האימהות, כמעט 39%. איפה האבות? אני לא מזהה את זה מכאן. כן, אוקיי, 16.4. כן. עכשיו, ברגע שאתה מציג את הנתון הזה, אז אנשים אומרים, נשים יודעות גם לפגוע, הן לא רק תמיד המסכנות והפגיעות. הם לא רוצים להראות לנו את זה. אז הם הופכים את כל השיח לשיח על ילדים שעדים לאלימות במשפחה, וגם שם יש שקר, כי אנחנו יודעים מהמחקרים האמיתיים שגם הוצגו בכנסת, שהסיכוי שאישה תרים יד על בן זוג הוא לא יותר קטן מהסיכוי שגבר ירים יד על בת זוג. ההבדל הוא בכוח ובאפקט של הפגיעות האלה, שאצל גברים, בגלל שהם יותר חזקים, הם עלולים בממוצע לגרום יותר נזק. עכשיו, זה משהו שבאמת אפשר לשנות בשיח גיל, או שזה דברים, אתה יודע, האמת היא שעד שלא הערת את תשומת ליבנו לנתונים האלה, לא נדמה לי שמישהו שם לב לזה באמת. תקשיב. מה חלקם של ההורים, של כל הוא, של אמהות או של אבות בהתעללות בילדים? אנחנו רואים את הנתונים והם די מדהימים. אוקיי, אז תראה, פה אנחנו מגיעים לתיאוריית הקונספירציה, שתמיד אומרים לי, שמע, אתה מדבר פה על תיאוריית קונספירציה. יש פה סוג של קשר, סוג של קנוניה, שמעורבים בו, מעורבות בו חוקרות שלא באמת ראויות לתואר חוקרות, חוקרות מטעם, פלוס עיתונאיות שלצערי מגויסות לדבר הזה, לא בהכרח בידיעה, לפעמים עובדים גם עליהם. והתוצאה היא שטיפת מוח של הציבור בנתוני שווא. עכשיו, מה שצריך לעשות? קודם כל, חבר'ה בתקשורת, לפי דעתי, צריכים להתעורר, גם גברים, גם נשים, צריכים להגיד, תשמעו, את באה אליי עכשיו עם נתון מסוים מארגון נשים כלשהו, אני רוצה לראות את המחקר. אוקיי? ברגע שאתם עושים את זה, אתם תראו שאין מחקרים. כשבאה מישהי ואומרת לי, תשמע, יש 200,000 נשים מוכות, אני שואל, איפה המחקר? היא נעלמת והיא לא חוזרת, כי אין מחקר כזה. עכשיו, זאת השיטה שלהם, זאת שיטה שעובדת מעולה בכל המערב, הצליחו להוריד את כל המערב על הברכיים בשיטה הזאת. ואם בכל זאת מביאים לך מחקר, תבדוק קצת את המחקר עצמו, אתה תראה שזאת פמיניסטית א' שמצטטת פמיניסטית ב' שמצטטת פמיניסטית ג' שגם לה אין מחקר. אז לפתוח את העיניים ואת האוזניים גם במחקרים סביב השבוע הזה של המאבק באלימות נגד נשים. כן, ואל תגנו להסיט נגדכם, כי אוכלוסייה, כשרוצים לפגוע באוכלוסייה, דבר ראשון שעושים, מסיטים נגדה, עושים לה דמוניזציה, מציגים אותה כמפלצת, וזה מה שעושים לנו. גיל רונן, תודה רבה, לילה טוב. תודה.